אנחנו לא שוכחים לרגע שחמאס הוא אויב אכזרי וחסר רחמים. יותר מתמיד עלינו להימנע מהפצת מידע שאינו מואמת. כך חנה קציר היקרה ששבה היום הביתה, לאחר שארגוני הטרור טענו שהרגו אותה לפני מספר ימים. לכן יש להסתמך על דיווחים של גורמים רשמיים בלבד. לפחות לצה"ל, בשם צה"ל אני יכול להגיד לך, יש קשר כמעט יומיומי, תיאום הדוק, הבנה ברורה, יש לנו מהלכים קדימה, יש הסתכלות אזורית, קוראים גם דברים באזור, אנחנו פועלים גם באזור וגם מתאמים ומתואמים ביחס לשלבי המלחמה הבאים, אבל בסוף זה מלחמה שמדינת ישראל, אנחנו מקבלים את ההנחיות מממשלת ישראל וככה אנחנו פועלים, וגם ארצות הברית מבינה את זה. צפון הרצועה, חמאס איבד עליה שליטה, הגענו ללב הנכסים הצבאיים שלו, פירקנו אותו מתשתיות של בתי חולים שהוא עשה בהם בסיסי טרור, הרגנו מחבלים, לקחנו אמל"ח, פירקנו מפקדות, ביצענו הרבה מאוד הישגים, כמעט את כולם, בצפון הרצועה. יש עוד דברים להשלים, יש עוד מנהרות להשמיד.